עוד דבר שגם הביא אותי למין כזאת מסקנה, כל פעם שאני מתעסק בנושא של סיסמאות, סיסמה של גוגל, סיסמה של הטלפון, כל מיני סיסמאות, וזה מופסים לי הפרעה חזקה ועוצמתית באופן מיוחד. כאילו שאני מפתח איזה פצצת אטום. מה שמעיד, לדעתי, מה שמעיד על כך שהיכולות שלהם בתחום של גילוי סיסמאות ודברים מוצפנים, הן נמוכות באופן משמעותי מאוד ממה שאנשים נוטים לחשוב. כי הם יכולים לדעת את הסיסמאות וכל הדברים האלה גם בדרכים אחרות. הם לא צריכים להפעיל איזה משהו בתוך מוח של בן אדם בשביל זה. והם כן עושים את זה. אז כנראה שזה מעיד על כך שהיכולות שלהם בתחומים שהם מתהדרים בהם, שהם נוטים להתהדר בהם כמעצמת הייטק וכל מיני קשקושים למיניהם, היכולות שלהם נמוכות באופן משמעותי מאוד ממה שאנשים נוטים לחשוב. ככה אני חושב, יימח שמם ושם זכרם, בהמשך לכל מה שסיפרתי.